כן, אז אנחנו בהמשך לאינטגרציה בחלקים, לכמה דוגמאות. בואו נראה תרגיל 4. בואו גם נראה איך אנחנו מקליטים. אוקיי, אז אינטגרל, חשבו אינטגרל של ln x, dx, ושוב אני מזכירה, אינטגרל של u ותג, uv מינוס אינטגרל של u תג v, שוב זה רק סכמה כללית, זה לא טבעה פורמלית מדויקת. אני, כן, אז פה זה ln, כן, זה ln של x, ואני, שוב, זה משהו שעדיף, עדיף היה לעשות אינטגרל לנגזרת של זה, נכון? הנגזרת של זה היא 1 חלקי x וזה יהיה יותר נחמד. לכן הייתי רוצה שזה יהיה ה-u שלי, ולן x זה, אפשר לקחת את זה כמו 1 כפול לן x, וה-1 הזה הוא ה-v-tag שלנו, ושוב בוא נרשום בצד, יש לנו u, v, u tag ו-v tag, אז u הוא lan x, v הוא 1, סליחה, v tag הוא 1, כן? v tag הוא 1, אז v הוא x, ו-u tag הוא 1 חלקי x, בסדר? אז u זה lan x, v tag זה 1, ואז עושים אינטגרל למצוא את v ונגזרת למצוא את u tag, ולפי הנוסחה אינטגרל של ln x שווה ככה ל-u כפול v ל-x ln x פחות אינטגרל של u tag 1 חלקי x כפול v 1 חלקי x כפול x, שזה יוצא נחמד במיוחד, נכון? זה אינטגרל של 1 שזה פשוט x. הסיפור הזה הוא אינטגרל של 1 dx, כלומר הסיפור הזה הוא x, ולכן התשובה היא x ln x מינוס x. תרגיל נוסף, אם חישבנו את זה בואו נחשב את אינטגרל של x ln x, ושוב כדאי לשים את ln x בתור u ואת x בתור v tag, ובואו שוב נכתוב בצד שיש לנו את u, את v, את u tag ואת v tag, אז u זה ln x, v, בואו נכתוב את u, אני נכתוב קודם את u ואת v tag ואז מסודר לעשות את האינטגרציה והגזירה, כי זה מה שיש לנו מול העיניים, אז v tag זה x, ועכשיו כשאני עושה אינטגרל אני מקבלת x בריבוע חלקי 2 בתור v, וכשאני עושה נגזרת ל-u אני מקבלת 1 חלקי x. אני כבר לא מסודר בדברים האלה בעיקר בזמן מבחן וכולי. אינטגרל של x ln x dx שווה, אז שוב לפי הנוסחה זה u v, אני גם לעצמכם כל פעם לרשום את הנוסחה, u v מינוס אינטגרל של u tag v, אז u v מינוס אינטגרל של u tag כפול v, שזה 1 חלקי x כפול x בריבוע חלקי 2, אז החצי אפשר להוציא אותו החוצה, וה-x ב... ריבוע מצטמצם עם ה-x במכנה, אז אנחנו מקבלים x בריבוע חלקי 2 ln x מינוס חצי אינטגרל של x dx, שזה x בריבוע חלקי 2, אינטגרל של x dx זה x בריבוע חלקי 2,
ולכן x בריבוע חלקי 2 לאן x מינוס חצי x בריבוע חלקי 2 שזה x בריבוע חלקי 4 ועוד c. טוב, אז אפשר להמשיך ככה, בואו נעשה את אינטגרל של מה היה לנו? היה לנו x או x בריבוע? היה לנו x או x בריבוע, אז היה לנו x, בואו נעשה את x בריבוע עם ככה. אני מוריד את זה קצת. אוקיי, אז תרגיל 5. אז אינטגרל של, חשבו אינטגרל של x בריבוע, ln x dx, ושוב, אני מקווה שאתם רואים שזה מתחיל לחזור על עצמו, ושוב, למשל אנחנו נוסחה, אינטגרל של u v tag שווה ל-uv מינוס אינטגרל של u tag v. הביטוי שאנחנו רוצים לגזור, אותו אנחנו שמים בתור u, אז ln x הוא ה-u שלנו, ו-x בריבוע הוא ה-v tag, אז יש לנו u, v, u tag ו-v tag, ושוב קודם נרשום את u ואת v tag שיש לנו אותם מול העיניים, אז זה ln x, ו-v tag זה x בריבוע. האינטגרל של v tag, האינטגרל של x בריבוע זה x בשלישי חלקי 3, והנגזרת של u זה 1 חלקי x, ולכן אנחנו מקבלים אינטגרל של x בריבוע ln x שווה ל-u כפול b, שזה x בשלישית חלקי 3 ln x, מינוס אינטגרל של u tag v, שזה x בשלישית חלקי 3 כפול 1 חלקי x. ואפשר להוציא את ה-3 במכנה מחוץ לסוגריים ולבטל את ה-x עם ה-x בריבוע עם ה-x בשלישית, ומקבלים לכן x בשלישית חלקי 3 ln x פחות, רגע, את ה-3 הזה לא מצמצמים, למה צמצמתי אותו? לא ברור. אז פה יש 3, בסדר? ה-x בשלישית מצטמצם עם ה-x, אז מינוס, ה-3 הזה אני מוציאה אותו החוצה, שליש, אינטגרל של x בריבוע, בסדר? אז אינטגרל של x בריבוע זה x בשלישית חלקי 3, ועוד c, כלומר, יהיה פה x בשלישית חלקי 9, וזאת התשובה, זה תרגיל 5. הנה עוד משהו מעניין, תרגיל 6. אז חשבו את אינטגרל של e בחזקת x, סינוס x, dx. ושוב הביטוי שאנחנו רוצים, באמת שפה זה לא כל כך משנה, אבל אינטגרל של u v tag שווה ל-u v מינוס אינטגרל של u tag v, בתקווה שמתישהו, פשוט אני, כן, זה פשוט יחלחל מתישהו, אפשר לזכור את זה בעל פה, אז אוקיי, e בחזקת x זה יהיה ה-v tag, בדרך כלל הכי נחמד לעשות האינטגרל, וסינוס x יהיה ה-u, אנחנו מקבלים לכן u v, u tag v tag, אז u זה סינוס x, ו-v tag זה e בחזקת x, אז v זה e בחזקת x, ו-u tag זה קוסינוס x, ולכן אנחנו מקבלים, אם נציב בנוסחה, אינטגרל של e בחזקת x סינוס x, שווה ל-u כפול v, סינוס x, e בחזקת x, מינוס אינטגרל, u tag כפול v. אז אינטגרל של u tag כפול v, זה e בחזקת x, קוסינוס x, dx. שימו לב שהמצב פה הוא, אם זה מעגלי, אנחנו נצטרך שוב לעשות אינטגרציה בחלקים,
והזמן נגמר, אז בסדר.